calamità fatta. אני מתנצל אשר שרת וחיכית. אני מתנצל. מתנצל. בכל זאת אני מתנצל. האם מצאת את הבית בקלות? כן, שרתי אנשים ברחוב, מכירים אותך, אדוני. אני יושב כאן כבר 30 שנה, אבל נדמה לי שאת חדשה כאן. איך העיר בעיניי? אוי, אמנון, חי, יפה ומהירה מאוד. יש פה פארק ובית ספר, חנויות רחובות ולפישוף. בהחלט, אבל הייתי מעדיף להיות בפריז, או לפחות בבורדו. האם אתה אוהב את בורדו? אינני מכיר אותה. ממש כמו את בורדו. אך אם תרשי לי אלמתי, הגיעי בבקשה, פריז היא עיר הבירה של... פריז היא עיר הבירה של... מצוין אלמתי, בראבו, נהדר. את שולטת להפליא בגיאוגרפיה הלאומית. ומכירה את כל הרי הבירה במולדת. כדאי על מתי לרכוש השכלה יסודית.
למבחנים. כן, אני רוצה להתכונן לקבלת דוקטורט. בעוד 3 שבועות. איזה דוקטורט מרצונך להשיג? מצוין! 8 ועוד 1
מינוס שלוש. ארבע מינוס שלוש, שבע. לצערי עליי לספור את דברייך. ארבע פחות שלוש, אינם שבע. מוסיף לך עוד אוזן, למה אוזניים היו לך? סתם! יפה,
אחת, אני אוכל אחת. כמה נשארו? אחת, אחת, אחת. אבל נמשיך בדרך אחרת. אסביר לך הכל עד שתביני על מתי. ציירתי קווים על מתי. אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה. אלו הם מספרים. כאשר סופרים את הקווים, כל כמה ויחידה, או ספרה, או מספר. ספרות ומספרים הם יסודות הספירה על מתי. ספרות ומספרים, ספרות ומספרים. לכל מהנדס בינוני. אני לחשב בעלפי כמה הם 3,755,098,251 כפול 5,162,303,508. התוצאה היא
ואתה? האזיני להרצאה המוכנה עימי בנושא הפילולוגיה הבלשנית וההשוואתית של הלשונות הנאו-היספניות. שקט! כמו סבא שלי שנולד באסיה.
הדקות אינו המילים ואף לא המבנה, לא התנה